פרק ד'. וישוב המלאך הדובר בי, ויעירני כאיש אשר יעור משנתו, ויאמר אלי, מה אתה רואה? ואומר, ראיתי והנה מנורת זהב כולה, וגולה על ראשה, ושבעה נרותיה עליה, שבעה ושבעה מוצקות לנרות אשר על ראשה. ושניים זיתים עליה, אחד מימין הגולה ואחד על שמאלה. ואען ואומר אל המלאך הדובר בי לאמור, מה אלה אדוני? ויען המלאך הדובר בי ויאמר אלי, הלא ידעת מה המה אלה? ואומר לא אדוני. ויען ויאמר אלי לאמור, זה דבר אדוני אל זרובבל לאמור, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי, אמר אדוני צבאות, מי אתה הר הגדול לפני זרובבל למישור? והוציא את האבן הראשה, תשועות חן חן לה. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, ידי זרובבל ייסדו הבית הזה, וידיו תבצענה. וידעת כי אדוני צבאות שלחני עליכם. כי מי בז ליום קטנות, ושמחו וראו את האבן הבדיל ביד זרובבל, שבעה אלה עיני אדוני, המה משוטטים בכל הארץ. ואען ואומר אליו, מה שני הזיתים האלה על ימין המנורה ועל שמאלה? ואען שנית ואומר אליו, מה שתי שיבלי הזיתים אשר ביד שני צנטרות הזהב המריקים מעליהם הזהב? ויאמר אלי לאמור, הלא ידעת מה אלה? ואומר, לא אדוני. ויאמר, אלה שני בני היצהר העומדים על אדון כל הארץ.